שלום חברים יקרים, נושא התפילה שלנו להיום נקרא הלב של אלוהים, ואנחנו קוראים מספר בראשית, פרק כ"ב, פסוק 12. ויאמר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מהומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. אלוהים רצה לשים את היחסים של אברהם איתו במבחן. אלוהים, אל עליון, העריך מאוד את החברות עם אברהם, והוא קורא לאברהם אוהבי. ואחרי שאברהם עמד בניסיון הזה, אלוהים אמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. אלוהים רצה לראות בפועל איך אברהם מתייחס אליו. אפילו שאנחנו מבינים שאלוהים יודע כל, זה ששאול ואבדון גלויים לפניו, זה שיודע את מחשבות הלב, אינו זקוק בניסיונות כדי לדעת משהו. אבל לרוב לפעולות אלוהים יש כמה מטרות. כאשר אברהם עבר את הניסיון הוא חווה משהו. המשהו הזה השלים בתוכו תהליך מסוים, בנה אותו. כאשר אלוהים העביר את אברהם בניסיון הזה, הוא פתח עבור אברהם את ליבו, כאילו שיתף אותו ברגשותיו בנוגע לבריאתו. כששאול אמר על אלוהים, הוא אשר לא חסך את בנו שלו, אלא מסר אותו בעד כולנו. הוא ממש השתמש באותם מילים כמו במילים של אלוהים לאברהם. אברהם לא סתם היה צריך להקריב דבר יקר ערך, אלא את בנו. ולא סתם בנו, את בנו יחידו. ולא סתם בנו יחידו, אלא את בנו יחידו אהובו. ויותר מזה, בן ההבטחה שבזרעו הברכה לכל העמים, שהובטחה על ידי אלוהים. רק אלוהים יודע מה אברהם עבר והרגיש בהר המוריה כשהוא הרים את הסכין מעל יצחק. רק אלוהים יודע את מה שהוא עצמו הרגיש כשבני אדם מסמרו את ידיו ורגליו של בנו יחידו אהובו. רק אלוהים ואברהם שהרגיש וחווה את לב האב שבשמיים 2000 שנה לפני הצליבה, יודעים איך זה מרגיש. אברהם יודע מה אומרות המילים עד כי נתן את בנו יחידו. אברהם יודע מה משמעות המילים לא חסך את בנו שלו אלא מסר אותו. ההבדל הוא שכאשר אברהם הקריב את יצחק בנו אהובו, הוא נתן אותו לידיים של אלוהים אוהב. אבל אלוהים נתן את בנו אהובו לידי חוטאים, אויבי אלוהים. בקורבן שאברהם הקריב התגלתה אהבתו לאלוהים. בקורבן שאלוהים הקריב התגלתה אהבתו לחוטאים. התקרבות האדם לאלוהים זה גדילה בחקר ליבו של אלוהים. כלומר, לא חקר מדעי, אלא ידיעה שהאדם רוכש בדרכים שאלוהים מוביל אותו ומגלה לו את עצמו. זוהי הכרה שהאדם רוכש כשהוא חי עם אלוהים, מתחבר אליו, מרגיש את מה שהוא מרגיש. זה בדיוק מה שהאדם רוכש כשהוא מקשיב לרוח הקודש ונהנה לקריאתו. קרבו לאלוהים ויקרב אליכם.